לכלא לחופש כל כך קצר הוא כרובי הקיר של בית הספר או של הבסיס הצבאי או של בניין משרדים או של הבית המרחק בין הכלא לחופש כל כך קצר הוא כרובי הקיר של בית הספר או של הבסיס הצבאי או של בניין משרדים או של הבית פלאים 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 חיי פלאים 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 ואת עותרת הוועדה שיכולה רק להזיז אותך אך לא לשחרר המרחק בין הכלא לחופש כל כך קצר וכמספר הפעמים שאת כותבת ומוחקת ומתלבטת ומחליטה לשכוח מזה בינתיים המרחק בין הכלא לחופש כל כך קצר הוא כעומק הפחד שנדרך בך להתעכל בין עצמות של לגלוג או גיחוך או פתפוק לשחרר